אז אני אתחיל. מה להתחיל? אני לא יודעת. יובל נסע. הוא בבנקוק. הייתי בטוחה שזו הולכת להיות חוויה מאוד לא נעימה וטראומטית ושאני אהיה בודדה ושאני ארגיש לבד. אנחנו ביחד 8 חודשים. אנחנו עובדים ביחד, אנחנו גורים ביחד, אנחנו מבלים המון ביחד בבית. כי שנינו עובדים הרבה מהבית. ולא נפרדנו אף פעם יותר מ-24 שעות. באמת. כלומר, 8 חודשים. גם לפני כן, כשהיינו ידידים, לא נפרדנו אחד מהשני. אבל אחרי שהפכנו לזוג, זה הפך להיות מטורף. לא במובן התלותי, במובן שאנחנו פשוט חברים, וכיף לנו להיות ביחד. אז הוא בבנקוק, למשימה עיתונאית. בדרך כלל אני נוסעת איתו. כדי שאני אוכל לכתוב ביחד. לכתוב, אני יותר כותב, אני יותר מצלמת, יש קצת מלחמות אגו כמובן. ואני בעבר ביחסים פתוחים, בעיקרון. אני אומרת בעיקרון כי יחסים האלה לא מאוד מומשו עד היום, לא יותר מנגיד נשיקה. אם נדבר תכלס, 3 נשיקות לי, נשיקה אחת לא. הוא גם מחזיק למי שיתייע. כתבנו על זה כתבה שהופיעה בגיליון לאישה האחרון, בגיליון הזה, ראש השנה. וסיפרנו איך היינו בפריז, והשתוללנו, והתמזמזנו, וראינו, ועשינו. ואיך שוב הכל נגמר בנשיקה. ואיך נוצר מין מעגל אימה שבו אף אחד לא עושה שום דבר. עד שאני... בעצם, אני יודעת שאם אני אעשה משהו, אני אטריף אותו עוד כדי קנאה שירוץ לבחורה אחרת כדי להחזיר לי. וההפך. אז אני לא אעשה כלום כדי שלא יעשה כלום, וההפך. אבל יחסים פתוחים זה לא משחק כזה פשוט ותמים של קנאה וריגוש. זה משחק מורכב. כל כך מורכב שקבענו כל כך הרבה חוקים, באמת. יש לנו כל כך הרבה חוקים כדי באמת להיות עם מישהו אחר. זה חייב לקרות רק באופן הדדי, רק אם שנינו יוצאים, כל אחד יש לו מישהו, זה קורה באותה שעה, ואם מישהו חולל חלילה הביתה לבד, כדי שלא יישב בבית ויחכה לבן זוג שלו, שזה בערך הסיטואציה הכי מטריפה בעולם, יש חוק סינדרלה. צריך לשלוח אס-אמס, אני חוזר הביתה, ושאני חייב לחזור גם אם הוא באמצע יחסים מלוהטים. אוקיי, התפשרנו על זה שאם הוא באמצע היחסים, אז הוא יכול להגיע קצת באיחור. זהו, אז עד היום לא קרה כל כך הרבה. עד היום, אני אומרת, עד שלשום בעצם. שלשום זה קרה. ואני מאוד מודאגת מזה. כי זה היה לא לפי החוקים. קודם כל הוא שחרר אותי לפני שהוא נסע לטיילנד, אמר אני משחרר ואני זה, והוא כאילו איש לו, הוא מאוד קנאי, הרבה יותר קנאי ממני. אבל... הבן אדם הזה שקראתי זה בן אדם שהוא נמצא בחיים שלי, פחות או יותר. ואני עבדתי איתו על כל מיני פרויקטים, ו... התחרפנתי על שתי אופציות. קודם כל כבר הייתה לי את הנשיקה והוא התחרפן מזה, הוא התחרפן, הוא היינו במסיבה וסיפרתי לו, הוא עמד בצד וזה... הייתה דרמה מטורפת. והוא אמר לי, הוא... איתו אסור. אז... בצד אחד, הולכת עושים פתוחה ויש חופש והכל מותר. אבל פתאום אסור. וזה לא מבלבל, כי אם מותר אז מותר, ואם אסור אז אסור, ואם אסור אז אני חושבת את עצמי מאנרגיות מיניות, ואיך שזה עובד. אבל אתם יודעים איך זה עובד, אם רואים משהו ויודעים מראש שיש לכם בן זוג ואתם מונוגמים, אז אתם מקסימום פלרטטים, אבל אם אתם יודעים שהכל פתוח, אז המשחק מקבל ככה הילוך גבוה יותר. אז יש לי את המתח מטורף, מה אני אעשה? וזה קרה. והיה כיף. אבל לא הרגשתי כמו בגידה, כי עקרונית מותר לי. ספציפית, קצת אסור לי, אבל... חשבתי בהתחלה לא לספר לו, ואם לספר לו, לא לספר לו שזה הוא... וחברה שלי, הלן, שהיא עמוק הייתה בעניינים האלה, בסיבוכים האלה של יחסים פתוחים, ובעצם אני ראיתי את יחסים פתוחים שלה ושל עוד חבר טוב שלנו, מתממשים ומתפקששים.